שלה כמעט. אוקיי, בוקר טוב, שבוע טוב. פותחים טוב, שבוע חודש טוב. ויותר מזה חודש אדר. חודש אדר ב' זה חודש שבו פורים, לא קטן וגדול. אז איזה כיף, אני באמת הכנתי גם משהו, וזה גם מתקשר לנו, על עניין של שמחה. אי אפשר לפתוח חודש אדר בלי לדבר על שמחה. אז אני רוצה לפתוח עם בדיחה. מילתא דבדיחותא. ממש. אז אני רק אגיד ככה שלפני שנתחיל, מי שהגיע, לא שמתי לב, יש פה דפים ועטים, ככה שתוכלו לרשום את השאלות שלכם, ונגיד אותם בסוף. אז יש איזו אישה שהלכה לרופא, והרופא ככה בדק אותה ואת הבדיקות, אמרה, תקשיבי, את צריכה פשוט להוריד במשקל. היא אומרת לה, אני לא יכולה, אני לוקחת כדורים. אז אמרה לה, איזה כדורים את לוקחת? כדור שוקולד, כדור גלידה. אוקיי, זה אומנם בדיחה שמצחיקה, אבל לא רק להצחיק. יש בה מין העניין לשיעור, למה אני מספרת את זה? כי זה בדיחה, אבל זה החיים שלנו, אנחנו מוגבלים באמת. צריכים להוריד למשקל, צריכים, הנה עכשיו דיברתם פה, ראיתי לפני כן הספורט, צריכים לאכול בריא, אנחנו מוגבלים אבל, יש לנו חסמים. כזה שנמשך למתוק וכזה למלוח וכזה ונדבר עכשיו על כיוון אחרים, יש לנו את התאוות, אמרנו שזה מגיע מהנפש הבהמית, ויש את החסמים של כעסים ועצבים שמגיע מהנפש הבהמית, והגאווה והאגו מהנפש הבהמית, הכל, יסוד המים, יסוד האש, הכל. בסוף נקרא לזה במילה אחת, הכל חסמים, הכל משהו שהוא גבול ועוצר אותנו, הוא ממש מצר אלינו, כמו מיצר. אז זה בדיחה, אבל זה בדיחה של החיים, זה בדיחה אמיתית של החיים שלנו ממש. אנחנו לא אומרים את זה לרופא, אבל בלב אנחנו אומרים. על כל פנים, יש את החסיד המפורסם, רבי מנדל פוטרפס. הוא היה חסיד, אני תמיד אומרת שאני ממצא מאוד לקרוא על קורות חייו, ועליו יש לו ספרים בלי סוף. אפרופו אנחנו נלך בעזרת השם כפר חב"ד, מי שתרצה תוכל לקנות שם ספרים עליו או שלו, זאת אומרת דברים שהוא אמר או דברים על קורות חייו. אז אחד מהפעמים הוא התוועד, והוא היה משפיע בכפר חב"ד אחרי זה. בהתחלה הוא היה ברוסיה, הוא עזר הרבה בתעודות זיוף, היה שם מסך הברזל, מי שקצת יודעת היסטוריה, הוא עזר הרבה לזייף תעודות, להוציא משם כמה שיותר יהודים, תפסו אותו ושלחו אותו למחנות סיביר. הוא היה שם 10 שנים, ואחרי זה זכה להגיע לרבי, ואחרי זה הרבי נתן לו את השליחות שהוא יהיה משפיע בכפר חב"ד בישיבה. וככה את השנים האחרונות הוא היה שם משפיע בכפר חב"ד. אז באחד ההתוועדויות מספר אחד מהתלמידים שלו, הרב סלבטיצקי, שהיום הוא שליח בבלגיה, הוא מספר שבעצם הוא היה מאוד בטחן, חסיד שממש מתבטח וצוחק, והיה לו חוש הומור מאוד מאוד, מאוד מופלא. אז אחד מהפעמים הוא מספר שהיה לו חבר שגר שם, שכחתי את השם, רבי זלמן או וישצקי או וישצקי, אני לא זוכרת בדיוק את השם משפחה, הוא היה גר בכפר חב"ד אצל הוריו, ואחרי ליל הסדר פסח עם הבן שלו, הוא אמר, סליחה, אחרי ליל הסדר שהוא עשה שם עם ההורים, אז האבא שלו אמר לו בואו נלך לרבי מנדל. אז הם הלכו אליו, הוא שכב ככה על הספה עם ככה חיוך וצחוק, אחרי 4 כוסות יין, שהכוסות יין שהוא שתה היו לא יין משומר, אלא יין מהכפר, מישהו שעשה את זה. יש שם מישהו שמכין, שפרינגר, מכירה. אז הוא מכין, זה יין רציני. זה טבעי. כן, טבעי, כבד. אז אחרי 4 כוסות כאלו הוא כבר לא יכל לזוז, הוא כבר היה בן 86 באותה תקופה, והוא היה צלול והיה לו ככה חיות ואש פנימית, הכל היה נשאר כרגיל, כן? אבל הרגליים פחות קצת עבדו, אז הוא ביקש מהם שיעזרו לו. אז הוא מספר שאשתו שהייתה באמת אשת חיל מאוד גדולה, כמו שאומרים אחרי אישה גדולה, אחרי גבר גדול יש אישה גדולה, אז הוא היה חסיד גדול.
על כל פנים, אז היא אמרה לו, אבל אמרתי לך, שהרופא אמר לך לא לשתות כל כך הרבה כוסות יין, למה שתית 4 כוסות? אז תראה מה קרה לך. אז הוא מספר שזו התשובה שהוא שמע, זה נחרטה לו בלב, שהם היו שמה, שני החסידים. הוא אמר, כל השנים אני צחקתי על העולם, ועכשיו אני אתן לזה לא לצחוק. אני צחקתי עד עכשיו, זה מה שהחזיק אותי, הוא היה יכול למות הרי 20,000 פעם, כל מה שהוא עבר. הוא הצליח לצחוק ולעשות מהעולם צחוק. וזה, הוא ייתן לזה עכשיו, מזה הוא לא יצחוק עכשיו, גם על זה הוא צחק. הוא לא נתן לזה להשפיע עליו. והסיפור הזה אני מספרת אותו, כי באמת, בכלל כל ההתוועדויות שלו וכל האחריות שהוא נתן וכל ההסתכלות ומה שהוא לימד זה באמת להסתכל על העולם באופן של בדיחה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל כמו שהתחלנו את השיעור, יש לנו חסמים, העולם הזה מוגבל, יש אלמים, יש הסתרים, יש ניסיונות, קשה, יצר הרע מפריע לנו, יש כזה שבצורת אגו, יש כזה שזה בצורת דיכאון, יש כזה שזה בצורת עצבים, יש כזה שזה בצורת תאוות, לא משנה באיזה אופן זה מגיע לנו ובאיזה שעה הוא מגיע. הוא מגיע, הוא מנסה, אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם גשמי ככה, עם הרבה אלמים והסתרים, אבל הוא רוצה שנעשה לו דירה בתחתונים. ואנחנו, כשאנחנו מסתכלים על העולם הזה בחוש הומור ועושים ממנו בדיחה, ואומרים זה כלום, סך הכל ילמים, זה הקדוש ברוך הוא, הרי הוא ברא את זה, זה הכל הוא עשה את הכל. מסתכלים על זה בצורה של צחוק, של בדיחה, אז אנחנו במילא עושים לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. אנחנו לא נותנים לאגו הזה שמנסה להסתיר לנו, גם למה אנחנו צוחקים? נו, עוד פעם הגעת? אתה מנסה להגיע? בסדר, בוא איתי. אפשר תמיד מכל דבר לעשות בדיחה, במקום להיכנס אליו ולהגיד אוי איך הוא הגיע ולהשפיע עלינו, נצחק ממנו. חודש אדר מלמד אותנו לשמוח באמת. אנחנו נדבר על מהי שמחה אמיתית. השמחה האמיתית על פי חסידות היא באמת שמחה כזאת שהיא לא מוגבלת, היא לא שמחה שנובעת מסיבה, זו שמחה שלא תלויה בדבר. זה לא בגלל שמעריכים אותי שאני שמחה, זה לא בגלל שיש לי הצלחה בגשמיות או ברוחניות, זה לא שמחה בגלל שבישרו לי איזה בשורה טובה ככה שזכינו בלוטו, זה לא שמחה שהבן שלי יצליח במבחן, לא, זו שמחה כי אני פשוט שמחה, אין סיבה, אני שמחה כי אני שמחה בלי סיבה, זוהי שמחה אמיתית. אבל מתי היא מגיעה באמת? כשאני מתחבר לאני שלי. אבל כשאני לא שמה, כשאני לא מחובר לעצמי שלי, למהות שלי, אז אני שמה כבר מתקשה לשמוח. אני לא מבין, אני צריך סיבה כדי לשמוח. זה לא הולך, זה לא זורם, אני לא שמח. איך אנחנו מריצים את השמחה הזאת? איך אנחנו מגלים אותה? מעצימים אותה בתוכנו, מביאים אותה לחיים שלנו, שהיא תשפיע. אנחנו צריכים להתחבר לעצמי שלנו. פרק ה' בתניא, שהתחלנו אותו כבר, ברוך השם 2 שיעורים, אני אסכם בכמה מילים על החלקים הקודמים, ואני אמשיך על החלק האחרון שאיתו אנחנו נסכם את הפרק הזה. דיברנו על מעלת התורה, על ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הסברנו איך אדמו"ר הזקן בפרק ה' מסביר שההתאחדות שלנו על ידי לימוד התורה, אבל על ידי לימוד תורה כזה שהוא בהבנה והוא לשמה, הוא זה שמביא להתאחדות מאוד מאוד מיוחד עם הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך אומר אדמו"ר הזקן שאין התאחדות כזאת שמצויה בגשמיות, אין, כי כל מה שתנסה לחבר תמיד יישאר שניים נפרדים. גם בזוגיות, אני אסביר את זה. זאת אומרת, בגשמיות, כל מה שאני ארצה עכשיו לחבר ונעשה אותו אחד, זה תמיד יהיה עדיין שני דברים, שני דברים, למשל גם בזוגיות, אוקיי, 2 אנשים אוהבים, זה 2 אנשים שאוהבים, הם נשארו 2 אנשים, לא נהיו פתאום אדם אחד. זאת אומרת, זה הכוונה. בעצם ההתאחדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא היא התאחדות כזאת נפלאה שאנחנו פשוט נהיים אחד עם הקדוש ברוך הוא. השכל שלנו שהנפש האלוקית מלובשת, אמרנו, בלבוש המחשבה, ואיתה אנחנו בלבוש הזה אנחנו לומדים את התורה. באותו רגע השכל הזה, המחשבה הזאת, הלבוש הזה שמתלבש בשכל, כי הנפש האלוקית מלובשת במחשבה שמלובשת בשכל, כל זה מלובש בקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא גם
האור שלו מלביש את השכל באותו רגע. זאת אומרת, גם אם בפנים וגם אם בחוץ השכל, יש התאחדות עם הקדוש ברוך הוא באותו רגע. ובאותו רגע השכל שלו לא נהיה השכל שלו והקדוש ברוך הוא, זה נהיה כאילו כמו, הוא נהיה תורה, השכל שלו נהיה תורה. באותו רגע הוא נהיה תורה. זאת אומרת, זו התאחדות מאוחדת גמורה, ממש. אדמו"ר הזקן ממש מפרט ומשתמש בביטויים האלה, ממש. ולכן, עכשיו שאנחנו ממשיכים ללמוד וכל מה שהתחלנו להגיד על השמחה והכל, אנחנו רוצים להבין כאן מה זה המהות שלנו. הסברנו בשיעור קודם, דיברנו על זה שהמהות שלנו והפנימיות שלנו, איך אנחנו בעצם, מה משפיע עלינו, פתחנו בשאלה אם אתן זוכרות, מה משפיע עלינו, הגענו למסקנה ולסיכום שמה שמשפיע עלינו זה בעצם לימוד התורה. הסברנו שכל מה שנעשה בעולם לא דווקא ישפיע עלינו, אנשים יכולים להגיד את דעתם, יכולים להגיד מה שהם רוצים, יכולים להגיד, אנחנו יכולים ללכת לכל מיני מקומות, יכולים לראות מעשים של אחרים, אנחנו חשופים במדיה להמון דברים, זה משפיע? לא דווקא, אם נרצה זה ישפיע, אם לא אז לא. אבל כשאנחנו לומדים משהו, וכשאנחנו לומדים אותו היטב, אנחנו נראה שזה משפיע עלינו על הפנימיות שלנו. אנחנו ראינו את זה בחיים שלנו, מי שלמדה ספר מסוים, מי שלמדה הרצאה מסוימת, מי שלמדה קורס מסוים, ראינו כמה זה חדר ואפילו שינה את התפיסה שלנו בחיים. אז עוד יותר, בלימוד התורה, אומר אדמו"ר הזקן, הלימוד התורה הוא גורם לשכל להתאחד עם ההשכלה עצמה. אבל חס ושלום להגיד על התורה השכלה, היא לא באמת השכלה, היא הרצון של הקדוש ברוך הוא, וזה שאדמו"ר הזקן אומר, היא רצון השם וחוכמתו, והקדוש ברוך הוא בעצמו ממש, עצמיותו שם בתורה, הוא הכניס את עצמו כביכול בפנים. ולכן כשהוא לומד את התורה והוא מתאחד איתה, הוא מתאחד בעצם עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. שאלנו בשיעור הקודם, איך זה יכול להיות? הרי הוא לומד עכשיו הלכות והוא לומד דברים שלא קשורים זה לאו דווקא שכאילו הם רלוונטיים לימינו, כן, הלכות בית המקדש לדוגמה, כאילו עוד לא המשיח הגיע, מה עכשיו, או דיברנו על בן סורר ומורה. אגב, אני אמרתי לכם שאני אביא קצת על ההלכות, אמרנו שיש דעה בגמרא שאומרת שאף פעם לא היה ולא יהיה, אבל יש דעה שאומרת שכן היה מישהו אחד שהעיד שהוא ראה כזה אחד וישב על קברו. יש דעה כזאת ודעה כזאת. בן סורר ומורה? בן סורר ומורה זה בעצם משהו שזה בן שהוא צריך להיות לא פחות מגיל 13, נדמה לי 3 חודשים, הוא צריך לעמוד בפרשת דרכים כאילו עם מה שנקרא רשות הרבים, עם כל מיני מי ומי, ילדים כאילו, גם עדים אבל גם כל מיני נגיד ילדים או אנשים שלא מתנהגים כראוי, עוללות כזאת, וצריך לאכול בבת אחת כמות מסוימת של בשר אפילו כשר, ולאו דווקא לשם מצווה, וצריך לשתות יין בבת אחת של כמות מסוימת, אני לא זוכרת בדיוק את הכמות שהם כותבים, הכל כאילו כמה תנאים שהם כותבים על בן סורר ומורה, ואף על פי שההורים האויבים התריעו בו וההורים יגידו לו והוא עוד פעם עשה את זה, אז הם מביאים אותו לסנהדרין, ואז שוב פעם זה חוזר ומביאים אותו לסנהדרין יותר גדולה עם כמות של דיינים, כל מיני תנאים שלכאורה, שוב, יש דרך בגמרא שאומרת לא היה ולא יהיה, אז אנחנו שאלנו מה זה גורם לנו עכשיו להתאחד מרצונו של השם, כאילו במה חשוב, וזה אומר אדמו"ר הזקן, זה המעלה העצומה של לימוד התורה, שזה לא משנה עכשיו אם זה רלוונטי או לא, זה היה או לא, זה חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, את זה אתם לומדות, לא את היה, לא היה, מה הבשר, היין, אתם לומדות את רצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, והיא מלובשת בדיוק בהלכות ובדיוק במה שכתוב בסיפורים האלה. זה ההתאחדות המופלאה עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. עכשיו בפרק ה' אומר אדמו"ר הזקן, וזה מה שלא נגענו בשיעור הקודם, ואני אמשיך מאותה נקודה ומשם אני אגיע למושגים חדשים שמושגים יסודיים מאוד מאוד בחסידות חב"ד וחסידות בכלל. דיברנו על זה, דיברנו על מזון, ודיברנו שהמזון הוא דיברנו שהמזון הוא בעצם שאנחנו אוכלים אותו, הוא חודר לגופנו והוא משפיע עלינו. לדוגמה, אם נאכל מזון שהוא בריא, אנחנו נראה שאנחנו מיד נהיה הרבה יותר עם חיות ואנרגטיות, ולעומת זאת, גם לטווח הקצר וגם לטווח הארוך, לעומת זאת אם נאכל דבר שהוא לא בריא, גם לטווח הקצר ובפרט לטווח הארוך, אנחנו נראה שזה ישפיע עלינו חס ושלום לא לטובה. למה? כי המזון הוא בעצם חודר לנפש האדם, הוא חודר לגוף האדם ולמחזור האדם שלו, ולכן הוא משפיע על איברי הגוף, על הגידים, משפיע ממש על הבריאות של הגוף, כי הוא באמת חודר פנימה ומתאחד איתו.
זה כוחו של המזון. דיברנו גם שללא מזון אנחנו חס ושלום יכולים לאבד מכוחנו וגם חס ושלום לא להתקיים, זאת אומרת זה משהו שהוא חיוני לחיות שלנו. זאת אומרת גם אם ניקח את השיטות האחרות כאלה ואחרות, בסוף אי אפשר להיות בלי גבול אוכל, בסופו של דבר נצטרך לאכול כדי להתקיים. זה משהו שהקדוש ברוך הוא הטביע בטבע ובגוף שהוא נתן לנו, זה משהו שהוא חייב כדי להתקיים בו, אנחנו מדברים על הגוף. אותו דבר אדמו"ר זקן אומר, זה שאנחנו מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא על ידי לימוד התורה, זה בדיוק כמו מזון. למה? כי את זה אנחנו לא מוצאים במצוות, דווקא במעלה של לימוד התורה, כי בלימוד התורה היא חודרת לתוכנו ולנפש והיא משפיעה עלינו בדיוק כמו מזון, היא בעצם ממש חודרת לעומק הנפש, היא מתאחדת עם הקדוש ברוך הוא וזה משפיע עלינו. דיברנו כמה שזה משנה. כמו מזון גשמי? כמו מזון גשמי, היא פשוט חודרת לנפש האדם והיא משנה, אבל היא משנה את השכל, היא משנה את הכל, לא במקום, לא במקום. זה בהגבלה, זאת אומרת אנחנו כדי להבין את המשמעות אנחנו נותנים דוגמה ממזון של גוף. אדמו"ר זקן מביא את זה בתניא בפרק ה'. אז אדמו"ר זקן קורא לזה מזון הנפש, זאת אומרת בלי תורה האדם לא יכול להתקיים, הוא חייב, הנפש שלו בסופו של דבר היא רוחנית והיא זקוקה למזון שלה, היא זקוקה להתאחד עם הקדוש ברוך הוא, כי למעלה מה היא הייתה? מחוברת להשם. עכשיו פה בירידה למטה, בעולם הזה בתוך גוף גשמי, היא נמצאת פה, היא לא לכאורה, היא מחוברת, אבל מחוברת בדקות, ואנחנו צריכים לתת לה את הכוח שלה, היא צריכה לא להיות חלשה. אם אנחנו רוצים שהיא תשפיע על הבחירות שלנו, היא תשפיע על המציאות שלנו, או כמו שאמרנו, להתחבר למהות האמיתית שלנו, וכששאלנו איך מביאים את השמחה, אנחנו לא יכולים להביא את השמחה אם הנפש האלוקית היא לא בגלוי. כי כל ידי הנפש הבהמית היא תהיה יותר דומיננטית וחזקה, תמיד יהיה לה סיבות למה לא להיות שמחה. היא תגיד לנו, תספר לנו סיפורים. מה זאת אומרת, תראה הנה עכשיו יצא לך בדיקות כאלה ותראה אתה עדיין לא נשוי ועדיין אין לך ילדים, ותראה את הילדים שלך ותראה את הבעל שלך ותראה את הדירה שלך ותראה אותו ותראה שם בחוץ, גם תלך איתכם בכיוון הקינה והאגו. זאת אומרת היא לא תפסיק לתת סיבות למה לא להיות שמחים ולא חסר הסיבות. אבל דיברנו, אנחנו רוצים להפוך את העולם הזה לצחוק ולצחוק עליו, אנחנו רוצים להעצים את זה, אבל איך עושים את זה? צריך שהנפש האלוקית תהיה בגלוי, אבל אי אפשר לתת לה להיות בגלוי, אי אפשר להיות חזקה בתוכנו אם אנחנו לא ניתן לה את האוכל שלה, היא חלשה. זאת אומרת על ידי לימוד התורה אנחנו בעצם מחזקים את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, מחזקים אותה, כי בעצם, ופה אני עכשיו נכנסת למושגים החדשים, אנחנו ממשיכים עלינו גילוי של אור פנימי. אור פנימי זה מושג בחסידות, כמו שיש אור פנימי יש אור אחר, דרגת אור שונה של גילוי מהקדוש ברוך הוא, קוראים לה אור מקיף. בשתי המושגים האלה אני רוצה לדבר על שיעור. יש אור פנימי ואור מקיף. אור פנימי ואור מקיף. האור הפנימי זה אור בעצם, וזה מה שקורה לנו בעצם על ידי לימוד התורה בעיקר. האור הפנימי בעצם אמרנו שהוא חודר לתוכנו, שזה כמו מזון, אנחנו מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא. אז איך זה קורה? איך זה משפיע על הנפש שלנו כל כך? כי האור מתאחד איתנו, כדי שהאור יתאחד איתנו זה לא יכול להיות אור אין סופי, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אין סוף, זה ההגדרה, גם את זה אי אפשר להגדיר את הקדוש ברוך הוא, גם זה ההגדרה שמקבילה, אבל כל פנים כדי להבין, שהשכל קצת יבין, שנוכל להבין טיפה, אנחנו קוראים אין סוף, אור אין סוף, שהקדוש ברוך הוא אין סופי. אבל בחסידות מסבירים שיש בעצם שתי סוגי התגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם ובנבראים. נבראים לא רק נבראים בני אדם, גם דומם, צומח, חי, ממש. האור הפנימי זה בעצם אור שהוא מגיע מלמעלה והוא מצטמצם והוא מוגבל, הוא יורד, הוא הרבה יותר, אני לא אגיד אין גבול, אבל הוא הרבה יותר גדול ומואר, וכשהוא יורד בעולמות, הוא יורד לנבראים, הוא מצטמצם, הוא עובר כל מיני צמצומים ואלמות, הוא כאילו עובר אינדוס חדש. למה? כדי להתלבש בתוך הנברא ולתת לו את החיות שלו ואת ההשפעה שלו. אוקיי? כי אם הוא לא יצטמצם, לא יהיה נברא, יהיה אלוקים, יהיה אלוקות. אנחנו צריכים שהאור הזה יצטמצם כדי שייתן לו חיות, להיות מישהו, להיות אבן, להיות עץ, להיות צחלב, להיות דג, להיות יהודי, להיות שירון, להיות רבקה, להיות לי, כל אחד צריך את האור המיוחד שלו. אבל איך? זה על ידי שהאור הזה הוא מצטמצם ונהיה בדיוק כפי שהנברא יכול
להכיל אותו בכלים שברא אותו הקדוש ברוך הוא במיוחד, באופן מיוחד. זה אור פנימי. עכשיו כשאדם לומד תורה, אז הוא בעצם ממשיך אליו את הגילוי הזה של האור הפנימי של הקדוש ברוך הוא, מצמצם בתוכו, הוא נכנס בתוכו, כמו מתעכל בתוכו, מתאחד איתו עם הנפש שלו, ומשפיע עליו לשנות אותו. הוא משתנה באותו רגע, הוא כבר לא אותו אדם. מי שלומד תורה הוא כבר לא אותו אדם, זה אמור להשפיע. אבל דיברנו שיש תנאי, הוא לא יכול ללמוד את זה בחיצוניות. צריך ללמוד את זה באמת, לשמוע, הוא צריך ללמוד את זה ולהבין כראוי את הדברים, אז באמת נהיית ההתאחדות. לא סתם לימוד. עכשיו, יש את האור השני, אור מקיף. תכף אני אתן דוגמאות. יש את האור המקיף. האור המקיף זה אור שהוא בעצם, קוראים לו אור מקיף, כי הוא בעצם כמו מקיף את הנפש, מקיף את האדם, מקיף את העולם. זה אור שמגיע מלמעלה, אור אינסופי. עכשיו אור אינסופי, אתם מבינים שהוא לא יכול להתלבש באדם, הוא מתלבש שוב, לא יהיה כלום חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה אור אינסופי. אז לכן קוראים לו מקיף, כי הוא בעצם, הוא כן משפיע על האדם, אבל הוא לא נכנס בתוכו ומתאחד עמו, כי פשוט לא יהיה נברא, כאילו, לא יהיה. הוא מושפיע בהכל, בכולם בשווה, זה בעצם אור שווה לכולם. זה לא מיוחד למישהו, לנברא מסוים, לאבן, לא, זה אור שווה לכולם, אור מקיף, אור אין סוף שהוא שווה בכל הנבראים בכל העולמות. הוא משפיע על כל הנבראים וכל העולמות בשווה, זה אור מקיף. גם על האבן, גם על הצומח, גם על הפרח, גם עלינו, גם על העולמות למעלה, זה אותו אור בדיוק. הוא מקיף, יש לו השפעה, אבל הוא לא חודר פנימה, הוא משפיע עלינו. אני עכשיו אתן דוגמה, אני רק רוצה להגדיר. אני אתן את זה על דרך משל. אנחנו נדבר על חינוך ילדים. אנחנו רואים שבחינוך ילדים יש שתי סוגי השפעות. יש השפעה שהיא בדרך של מלך ובדרך של מורה. אני עכשיו אסביר. דרך של מלך, אנחנו רואים שבמלך יש דרך של סמכות, של יראה, של פקודה. זאת אומרת שמלך אומר משהו, עושים את זה. לא כי האדם שמצווה על ידי מלך. למה זה השפעה כמו מלך? אנחנו מדברים בעצם על הורים, אבל אני כרגע אדבר על מלך, ואז אנחנו נדבר איך זה מתבטא בהורה. המלך, כשהוא נותן פקודה, הצד השני שקיבל את הפקודה, אותו שר, אותו משרת, הוא לא השתנה פתאום, פשוט עושה מה שהמלך אומר, או כי המלך אמר לעשות. תראו את המשחק המלך אמר. אז אם לא אמרו המלך אמר לא עושים. המלך אומר צריך לעשות, זה הרעיון. כשהמלך אומר צריך לעשות, וזה לא אומר שאותו אדם שמולו השתנה, יכול להישאר אותו שכל בדיוק, ויכול להיות אפילו הפוך בדעות שלו מהמלך לגמרי. אבל הוא פשוט עושה כי המלך אמר זה פקודה. אז יש דרך אחת בהורה, בחינוך, שזה דרך של סמכות, כי ככה אמרתי, סמכות זה הורה שאומר משהו לעשות, צריך לעשות. זה דרך של השפעה, היא חייב אותה בחינוך. אבל יש דרך אחרת בהשפעה של הורה, והיא דרך של, אגב, כשאנחנו רואים בחינוך, כן? ילד כזה שיקבל את ההוראה מההורה, הוא יעשה את זה. כן? שוב, אם יש לו משמעת טובה, הוא אמור לעשות את זה על כל פנים. אבל זה מה שאמור לקרות. אבל לאו דווקא שאותו הורה שאמר לו את זה, שהילד עכשיו שינה את דעתו, שהוא פתאום השתנה להיות ילד יותר מוסרי, ושינה ממש את כל הפנימיות שלו עכשיו, בדיוק כמו ההוראה שההורה אמר לו. אבל יש דרך אחרת של השפעה. זוהי השפעה פנימית, זה האור הפנימי. כך שאנחנו מדברים על מקיף, זה יותר הסמכות. נכון? זה משפיע על הילד, הוא עושה את המעשה, זה משפיע עליו, אבל זה מקיף עליו, זה לא חודר בו, הוא לא שינה משהו בתוכו. כן, אור מקיף, אנחנו מביאים את הדוגמה. אבל משהו שדומה לאור פנימי, זה כמו הורה שהוא כמו מורה. זה לא מספיק להיות רק הורה הסמכותי, צריך גם להיות הורה שמסביר, הורה שמדבר עם הילד, שמטמיע בו את הערכים, שיורד אליו בשיחה בגובה העיניים ומסביר לו. מסביר לו למה הוא דורש ממנו, מסביר לו מה הדרישה שלו, מסביר לו מה הוא צריך לעשות, מסביר לו את הערך שהוא רוצה להעביר לו. זה משהו שחודר בילד. זה משהו שכן יכול לשנות את התפיסה של הילד. אבל, וזה באמת דוגמה לאור פנימי.
אני אתן עוד דוגמה. יש סיפור על, קוראים לו, הוא מספר, אתם מכירות שיש וידאוים של הרבי, שהרבה אנשים מספרים על החוויות שלהם הרבי, אז אחד מהסיפורים, זה סיפור של איש אחד מאמריקה שקוראים לו ג'ו דוידוביץ', אם אני לא טועה. הוא מספר שפעם אחת הוא נכנס ליחידות עם הרבי, והוא ראה אותו יושב ליד שולחן עם מנורה קטנה, והוא הוציא את המכתב שהוא כתב לו. הוא רואה את הרבי מסתכל, והדבר הראשון שהוא מדבר איתו זה מה שכתוב שם, על עניין שקשור לפרנסה ועסקים. אז הג'ו הזה מספר עצמו, אני נכנסתי לשם, הוא אומר לי, היה לי יראה מהרבי, הרגשתי פחד, יראה כזאת. הוא אומר, אף פעם לא הרגשתי כזאת יראה משום איש בעולם, מה שהרגשתי כשנכנסתי אצל הרבי. והוא אומר, אני כל כך התפעלתי, כי הרבי התחיל לדבר איתי על מה ששאלתי אותו, והוא אומר, הוא כל כך התפעל, כי הרבי התחיל לספר לו ולהסביר לו כל מיני דברים שקשורים לאופציות בפיננסי, בעניינים פיננסיים, כלכליים, והתחיל לדבר איתו על תמרונים, איך צריך לעשות ואיך ככה צריך להיות, שהוא שאל אותו. הוא אומר, אני התפעלתי, הרבי אמור להיות רבי, מה הוא מבין במסחר ועסקים? הוא לא ציפה לכזאת תשובה מהרבי. ממש התפעל. למה אני אספר לכם? זה רשמים שלו, של האדם. למה אני אספר את הסיפור הזה? זה בדיוק מסביר את האור המקיף. בעצם זה משהו שהוא לאו דווקא חודר בנו, אבל הוא משפיע עלינו. אי אפשר להגיד שאחרי כזאת פגישה, זה לא ישפיע עליו כל חייו. פגישה כזאת עם הרבי, וכמו הרשמים שהוא הסביר, זה משפיע. אבל לאו דווקא שזה חדר בו לשנות בו עכשיו דעות. מבינות מה שאני מנסה לומר? זה ההבדל בין אור פנימי לאור מקיף. אור מקיף הוא משפיע, הוא חורד בנו רשמים, הוא עושה לנו שההשפעה הזאת תלווה אותנו אפילו כל החיים. זה משפיע, האור המקיף משפיע עלינו, אבל זה לא כמו אור פנימי. האור הפנימי הוא חודר בתוכנו ומשנה את המהות, הוא משנה את התפיסות, את המחשבות שלנו, את ההסתכלות שלנו על העולם, עלינו, על עצמנו. הוא מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא וגורם לנו יותר לגלות את עצמנו, שזה האור האלוקי, שזה הנפש האלוקית, זה אנחנו, דיברנו בפרק ב', שזה אנחנו, הנפש האלוקי. עכשיו אור פנימי זה יותר חזק? אז זהו, שאלה טובה. עכשיו אני רוצה לדבר באמת על העניין הזה שפה אדמו"ר הזקן, אני פשוט אענה כמו שאדמו"ר הזקן בדיוק כותב בסוף פרק ה'. אני קודם אסביר, אחרי זה נגיד את זה מתוך התניא. האור המקיף והאור הפנימי, ככה, איך זה קשור לתורה ומצוות? כי בסופו של דבר אנחנו מקיימים תורה ומצוות וככה אנחנו מתחילים עם הקדוש ברוך הוא. דיברנו על זה בשיעור קודם, פרק ד', אמרנו 613 מצוות, זה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה הדרך שלנו להתחבר אליו, אין דרך אחרת להתחבר אליו אינסוף. אז אמרנו יש תורה, יש מצוות, בפרק ה' אדמו"ר הזקן בחר להעלות את המעלה העצומה של ההתאחדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא על ידי לימוד התורה. עכשיו מה ההבדל? דיברנו על אור פנימי או מקיף, מה ההבדלים? תורה, מצוות, מה התורה גורמת, דיברנו שזה אור פנימי ומה המצוות גורמים. המצוות גורמים לאור מקיף, הם גורמים לגילוי מלמעלה של האור המקיף של האור אינסוף עלינו. בעצם כשאדם מקיים איזה מצווה, כל מצווה שתהיה, הוא מושך אליו באותו רגע את האור המקיף. מה זה אור מקיף? אדמו"ר הזקן קורא לזה בתניא לבושים לנשמה. אוקיי, זה כמו לבושים לנשמה, כמו שהמלבוש הוא לאו דווקא משפיע על האדם. נכון, דיברנו על זה גם בפרקים קודמים, שהמלבוש גם יכול להיות שקר, כאילו. אז נכון שבעניין הזה הוא לא שקר, הוא לבוש אמיתי של המצווה שהוא עשה, אבל הוא עדיין לבוש, הוא לא מזון. התורה, אדמו"ר הזקן קורא לזה מזון לנפש, ולמצוות לבוש לנשמה. אוקיי? למה? כי זה אור פנימי, הוא חודר בתוכו, זה כמו מזון שמתעכל בו ומשנה, ומגלה ומעצים את הנשמה האלוקית. היא אפילו יכולה להגיע לדרגה הרבה יותר גבוהה, אוקיי? זה מה שכתוב בתניא, לדרגה הרבה יותר גבוהה בלימוד התורה וקיום מצוות. פה בעולם הזה כשהיא עושה את זה, על ידי שהיא מתעלית על ידי תורה ומצוות, יותר ממה שהיא הייתה אז למעלה לפני שהיא ירדה פה לעולם. פלא, לכאורה למעלה היא הייתה במקום כל כך גבוה. זה העניין. זאת אומרת כל מצווה שהיא עושה זה עוד לבוש לנשמה ועוד לבוש לנשמה. בעניין זה מה הרעיון של גם לבושים והכל. אז בסופו של דבר כשאדם אחרי 120 מגיע לגן עדן, הוא זקוק ללבושים, הוא זקוק למזון, הוא זקוק למשהו שבעצם יגן עליו מהאור האלוקי למעלה.
ולכן פה שהוא מקיים תורה ומצוות הוא מה שנקרא מגיע מוכן, הוא מגיע עם הלבושים שמגנים עליו, שיכולים לתת לו להכיל את האור הזה שם למעלה. אוקיי? זה דברים שאנחנו לא רואים אותם, אנחנו גם לא מושפעים מזה ישירות, לאו דווקא שכשעכשיו נתתי צדקה או שאדם מניח תפילין או שהדליק נרות שבת, אחר כך הוא עכשיו יקיים את כל התורה והמצוות, הוא יישאר בן אדם דתי עם ציציות, עם כיפה, ויתחתן עם אישה עם מטפחת על הראש, כן? לאו דווקא שהוא שינה אותו מהקצה לקצה, נכון? מצווה זה בדיוק העניין של אור מקיף, היא משפיעה עלינו, אבל לאו דווקא שהיא חודרת כדי לשנות את כל התפיסה. אוקיי? זה מה שכן עושה את זה, זה לימוד התורה. לימוד התורה הוא פנימי, הוא מזון לנפש, הוא מתאחד איתנו, והוא בעצם גורם באמת לשינוי פנימי אמיתי מהותי. יותר מזה, זה באמת, כמו שאמרנו, ועל זה אני חוזרת שוב, זה מגלה את הנפש האלוקית, היא באמת נהיית יותר עצומה בתוכנו. אוקיי? וזה מה שאנחנו רוצים להגדיל בתוכנו, לא את הנפש הבאמת, את הנפש האלוקית. עכשיו אדמו"ר הזקן, מזון לנפש. מזון לנפש, לעומת לבוש לנשמה. לבוש, כן. אני רוצה לקרוא מתוך התניא בפרק ה' את מה שהוא אומר, כשאלת מה יותר גדול, אז עכשיו אנחנו נראה את המעלה של לימוד התורה. לימוד תורה כנגד כולם. הנה, יש פה, כן. אנחנו לא מחויבות בלימוד תורה. זאת אומרת, נשים לא מחויבות ממש. לא, אבל הנה, אתם פה בשיעור. בכל זאת. ולמה, בבית אי אפשר ללמוד הלכה, אי אפשר ללמוד איזה, אפילו חלק אחד, הרי גם למדנו את זה בשיעור קודם, אפילו קטע אחד קטן, שלומדים, כל יום לומדים אותו, מתבוננים את גדולת השם, משהו בחסידות, לומדים הלכה, כל דבר חלק אחד, אבל לומדים אותו כראוי, כי דיברנו על עניין של היטב, ברור, יסודי, זה ההתאחדות בעצם. אבל לומדים אותו כראוי, זה לא משנה הכמות, זה האיכות. זה העניין שחב"ד שמה דגש, זה לא הכמות, זה האיכות. במקומות אחרים שמים דגש על הכמות, או כמה ש"ס הוא למד, כמה מסכתות הוא סיים, כמה זה, תלמד, העניין זה האיכות, זה לא הכמות. וגם העניין של הלידות, זה למה בעצם אמרתי, כי אם אנחנו שולחות, מאפשרות לבעלים שלנו ללמוד תורה, שולחות את הבנים ללמוד תורה, בעצם הלימוד תורה שלהם, השכר שלנו. זה בדיוק, זה גם חלק מהעניין, אבל, זה לא. הוא המזון שאנחנו בעצם לוקחות איתנו. זה לא מספיק, הרב דרש גם מנשים בדורנו וגם בדורות אחרים, שנשים יהיו גם למדניות, אגב, חלק מנוסח, אם לא תדעי כלום. לא רק להשפיע, גם על עצמך, איך את, הרי אני יש להם שאלות. אני לא רציתי לעצור לעניינים אחרים, אבל אני אענה על העניין הזה, אני אשאל את השאלה ככה בצורה מהותית, זאת אומרת שהאם השכר הוא זה שאנחנו שולחים את הילדים ללמוד תורה ואת הבעלים, האם זה השכר, זה המזון הנפש, זה כאילו מחליף את עניין הלימוד התורה שעכשיו אדמו"ר הזקן מדבר, העניין הוא כזה שבכלל כאילו העניין הוא שגם אישה צריכה להיות למדנית בעניינים שלה, מה שהיא צריכה ללמוד, לדוגמה, היא צריכה ללמוד כשרות האכילה, איך היא תוכל לעשות אוכל כשר אם לא תלמד כשרות האכילה? איך היא תוכל לשמור שבת אם לא תלמד הלכות שבת? איך היא תוכל להשפיע על הילדים שלה? כי הרי ידוע שהאישה היא זאת, האימא, היא זאת שמביאה את יראת שמיים לילדים מאוד, היא מביאה להם את האהבה למצוות, החיבור למצוות, והיא בעצמה לא מחוברת, איך היא תחבר אותם? זאת אומרת, זה לא מספיק רק שאנחנו עושות את זה, זאת אומרת, היא בעצמה צריכה להיות מלאה במזון לנפש, זאת אומרת היא בעצמה צריכה ללמוד בעניין הזה. בחב"ד ידוע שהנוסח שמברכים ילדה שנולדת ולמדים אותה שתגדל להיות חסידית, יראת שמיים ולמדנית, לכאורה זה תמוה, לאו דווקא שיש נוסח כזה במקומות אחרים, כי באמת גם היא צריכה להיות למדנית, גם היא צריכה ללמוד תורה, אבל בעיקר בעניינים שצריכים לה. אז אני רגע, אני רק, כן, זה פרק K, אני אדמו"ר הזקן אומר ככה, כותב שלבושי הנשמות בגן עדן הן המצוות והתורה. תכף תשאלו רגע, אבל למה המצוות והתורה? אמרנו המצוות. לבושי מה? הנה, הוא אומר שלבושי הנשמות בגן עדן הן המצוות, והתורה היא המזון לנשמות. שהנשמות, אותה התורה שהם עסקו בעולם הזה, בתורה לשמה, אדמו"ר הזקן אומר. זה כתוב בזוהר.
ולשמה, אדמו"ר הזקן כאן הוא אומר לקשר נפשו להשם. הסברנו מה הכוונה לשמה, שהוא מתכוון שבזה הוא מקשר את נפשו להשם, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא, זה הכוונה לשמה. וזה שהוא לומד את התורה. אוקיי, ואז אחרי זה הוא אומר, והמזון היא בחינת אור פנימי, והלבושים בחינת מקיפים. ולכן אמרו רז"ל, שתלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות. עכשיו, לפני שאני אמשיך כאן, אמרו חז"ל, אמרו שהתלמוד תורה הוא שקול כנגד כל המצוות. עכשיו, לכאורה זה תמוה, איך זה יכול להיות? הרי איך אפשר להגיד שהתלמוד תורה שאדם לומד כל היום, יהודי יושב ולומד כל היום, לעומת אדם שקם ב5 בבוקר וכל היום עסוק בתורה ומצוות, הוא כל היום עושה את כל המצוות שהשם אומר לו לעשות. אני לא אגיד את הכל בבת אחת, אבל הוא עושה הרבה מצוות, הוא קם בבוקר, הוא הולך לתפילה, הוא אפילו לומד לפני, הוא אפילו מלמד גם, הוא מקרב אנשים לתורה, או נגיד אפילו בן אדם אחר, הוא הולך והוא תורם מכספו, עוזר לרעבים, עוזר לזקנים, הוא הולך לבקר חולים, הוא הולך לבקר זקנים, הוא כל היום עסוק וממלא את עצמו מעשים טובים. הוא אפילו מחנך את הילדים שלו כראוי, זה גם מצווה. הוא עושה כל מה שצריך, עד הלילה אומר קריאת שמע בכוונה, מתפלל בכוונה ביראת שמיים. איך אפשר להגיד שתלמוד תורה, שאדם יושב כל היום ולומד תורה, זה שקול כנגד כל המצוות, כל המצוות. לכאורה זה מוזר, היינו אומרים שהמצוות הן כאילו יותר חשובות, אדם שעושה כל הזמן, ועסוק בעשייה, ותורם לכולם, ואני אגיד יותר מזה, משנה את העולם לטובה, הוא מוסיף אור בעולם בזה שהוא עושה את כל המעשים הטובים, הוא מוסיף בעצמו אור לנפש האלוקית שלו, הוא מעצים אותה, הוא עושה טוב לאחרים, הוא מוסיף קדושה בעולם, באנשים האחרים, הוא מוסיף טוב בעולם, זה המטרה, להפוך את העולם, והעיקר הוא המעשה, הרב חוזר זה הרבה פעמים, והעיקר הוא המעשה, להפוך את העולם הזה לדירה לא יתברך. אנחנו ראינו בכל הפרשות הקודמות, דיברו רק על המשכן, ועל איך בדיוק צריך להיות, 3 פרשיות עסקו בזה, איך זה יכול להיות? כאילו, לעשות משכן, אז כמה זה חשוב, כל עניין ועניין, כמה חשוב העניין של לעשות משכן לו יתברך, פה בעולם הזה. אז לכאורה, העיקר זה המעשה, מה התלמוד תורה כנגד כל המצוות, אמרו חז"ל, זה לא מסתדר. ההסבר הפשוט הוא באמת שתלמוד תורה כנגד כולם זה שבעצם בלי הלימוד תורה אדם לא יכול, בלי הלימוד תורה אדם לא יכול לדעת את המצוות, הוא צריך ללמוד כדי לדעת איזה מצוות לעשות, נכון? זאת אומרת הוא לא יכול לקיים את המצוות וללמוד התורה, זאת אומרת, אז לכן לימוד התורה, לכן הוא אמרו, זה ההסבר הפשוט שמסבירים, כן, תלמוד תורה כנגד כל המצוות, אבל אדמו"ר הזקן מחדש כאן, בחסידות מחדשת, שתלמוד תורה כנגד כל המצוות, הכוונה היא שבעצם, ופה הוא אומר בהמשך, הוא אומר ככה, הוא אומר, לפי שהמצוות הן לבושים לבד, והתורה היא מזון וגם לבוש לנפש. אדמו"ר הזקן, בדיוק, אדמו"ר הזקן אומר, אבל פה העניין ופה הדגש, זה לא רק הכמות, אמרנו שהמצוות שעושים, זה עושה לבוש לנשמה, זה אור מקיף, הוא מושך אליה גילוי של אור מקיף מהקדוש ברוך הוא באותו רגע, אבל זה שהוא עושה לומד את התורה, לא רק זה מזון לנפש, הוא מתאחד עם הקדוש ברוך הוא, באותו רגע, אתם זוכרים מה אמרנו? גם הקדוש ברוך הוא מלביש אותו, זה הלבוש של הנשמה, זאת אומרת שבאותו רגע שהוא לומד תורה, לא רק שזה אור פנימי, זה גם אור מקיף, זה גם לבוש לנשמה וגם מזון לנפש, באותו רגע שהוא לומד את התורה. ולכן אמרו שתלמוד תורה כנגד כל המצוות, כי הוא גם עושה מזון לנפש וגם עושה מזון לנשמה, ולבוש לנשמה, סליחה. ואדמו"ר זה כאן אומר ככה, כל המצוות הן לבושים לבד, והתורה היא מזון וגם לבוש לנפש המשכלת, שמתלבש בה בעיונה ולימודה, וכל שכן, אומר אדמו"ר זה כן, כשהוא מוציא בפיו דיבור, כלומר דיבור של לימוד התורה, שהבל הדיבור נעשה בחינת אור מקיף, זאת אומרת גם ההבל הדיבור עצמו נעשה אור מקיף, אז גם הוא עושה את האור מקיף של עצם לימוד התורה, גם זה שהוא מוציא הבל מפיו זה עוד אור מקיף, עוד לבוש של נשמה, זה עוד מצווה שהוא ללמד תורה, וגם הוא עושה מזון לנפש, ולכן אדמו"ר זה כן אומר העניין של מעלת לימוד התורה, כמה היא חשובה וכמה היא משפיעה עלינו. אני רוצה לספר סיפור על אישה יהודייה שעברה את השואה,
היא הייתה גרה באמריקה, היא עברה את השואה, והיה לה הרבה ניסיונות להביא ילדים, היא לא הצליחה להביא ילדים, כל המשפחה שלה נהרגה על קידוש השם בשואה, היא ניצלה, אמן. והיא הלכה הרבה לרופאים והיא ניסתה כל מיני אפשרויות, וכבר אחרי 10 שנים היא הלכה גם לאיזשהו רופא מומחה, ואחרי כל מיני בדיקות שהוא עשתה וככה הסתכל והוא אומר לה תקשיב, הוא מוציא את כף היד, הוא אומר לה אם יגדלו לי פה שערות יהיה לך ילדים. זו התשובה שלו. יש עוד סיפור כזה על ישיבה, זה משהו אחר. לא יודעת אם אתה מכירה את זה, זה עוד סיפור. כך הוא אמר לה. מה? מה הוא אמר לה? אם יגדלו לי שערות על היד פה, יהיה לך ילדים. זאת אומרת, במילים אחרות, אין סיכוי שתביא ילדים. על פי הטבע, אחרי כל מה שהוא חקר ובדק. היא יצאה בכזאת שפיכות נפש, היא יצאה בכזה מבוכת נפש. היא עכשיו, אישה שיצאה מהשואה, להגיד לה כזה דבר, איך... היא לא ידעה את נפשה, היא פשוט יצאה מבולבלת לגמרי. היא יצאה לרחוב, היא לא ידעה אפילו איפה היא הולכת. היא יצרה בתחנה שהיא גם לא יודעת לאן היא מובילה, תחנת אוטובוס. היא עלתה לאוטובוס שהיא גם לא יודעת לאן הוא הולך. וכל הדרך היא פשוט התחילה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. היא התחילה לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולהתפלל ולהגיד לו הקדוש ברוך הוא, אתה הצלת אותי, אתה היית שם בשואה, אתה הוצאת אותי מהשואה ואתה הצלת אותי. והנה אני פה, איך זה יכול להיות שאני לא אביא ילדים? והיא ככה מדברת איתו והיא אומרת רגע כאילו הנה כאילו איזה נס היה. היא מספרת, הסיפור הוא כזה שהמשפחה שלה היא הייתה בבית והיא יצרה איזשהו חדר מתחת לבית, אחד החדרים היא יצרה מתחת לבית איזשהו חדר פנימי, היא שמה כאילו איזשהו מכסה ועל זה שטיח כדי שאם הגרמנים יכנסו לבית לא יראו. הבעיה היא שאחד מהאנשים מבני הבית היו צריכים להיות, אחד מהם היה צריך לקחת את התפקיד של זה ששם את המכסה ואת השטיח. היא נבחרה להיות זאת שעושה את זה. אז באמת היא מספרת שאחד הפעמים שזה קרה לה, שהם נכנסו הביתה, הם נכנסו הביתה הגרמנים, היא התחבדה באחד הארונות, והיא כאילו שמה את המכסה, היא שמה את השטיח ורצה מהר לאחד הארונות בבית. והיא אומרת שהם התחילו לשבור את כל הארונות בבית, היא אומרת בניסי ניסים את הארון הזה הם לא נגעו בו, שהיא הייתה בו. אבל בדיוק איך שהם באו לצאת, אחד הגרמנים הרגיש איזושהי בליטה מתחת לשטיח והרים את השטיח והמשפחה שלה נהרגה על קידוש השם. וככה היא ניצלה. וכל השעה היא עברה והיא פשוט ניצלה כילדה. והיא אמרת הקדוש ברוך הוא אתה הצלת אותי, כל הנס הזה, הצלת אותי, איך? וככה היא כל הדרך עד התחנה הסופית, היא ממשיכה ככה לשפוך את נפשה ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, והיא אומרת, פשוט מתפללת עליו שיהיה לה ילדים, היא לא, כאילו לא הייתה מוכנה לקבל את הגזרה כאילו. ועד שהנהג כבר הגיעה לתחנה הסופית, אמרה גברת תרדי, היא אומרת לו לא, אני מדברת עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני לא יורדת, עכשיו אני באמצע. היא לא הייתה מוכנה, היא הייתה פשוט באמצע שיחה עם הקדוש ברוך הוא, היא לא הייתה מוכנה לרדת. וואו, והוא אומר לה סליחה, אני רוצה ללכת הביתה, הוא לא מעורב הרי בכל מה שהיא חובה. עכשיו אני סיימתי את העבודה, אני רוצה ללכת, תחזור הביתה עכשיו, סיימתי את העבודה, טוב, בלית ברירה היא ירדה מהאוטובוס, והיא המשיכה ללכת, לא יודעת לאן, והיא המשיכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו. בסופו של דבר, אגב, מי שסיפר את זה, קוראים לו פישל שכטר, והוא מספר את זה, והוא מספר על אותה אישה. מאותה השיחה הזאת עם הקדוש ברוך הוא, שנה לאחר מכן נולד לבן. אותו אחד, רגע, חכו, סיפור נאמר, אותו אחד, רגע, לא, כי נולד לה. על כל פנים, את רואה, לא? על כל פנים, זה... מי שסיפר את זה אומר ככה, אומר, האישה הזאת שאני מספר עליה זו אימא שלי, ויש לה 14 ילדים, ואני לא זוכרת, הוא אמר כמה נכדים, אבל לא זוכרת את המספר, הרבה נכדים, ברוך השם. אתם יכולות להאמין. למה אני מספרת את הסיפור העוצמתי הזה? זה סיפור עוצמתי, אבל זה כוחה של אמונה. האמונה שיש לנו בקדוש ברוך הוא, היא ירושה לנו מאברהם אבינו. גם על אברהם אבינו יש דעות בכל מיני מדרשים, שהאמין בקדוש ברוך הוא בגיל 3, בגיל 5, בגיל 40, בגיל 50 גם. עכשיו, לכאורה אנחנו יצאנו מבולבלות, אז מתי האמין בקדוש ברוך הוא? מתי זה התחיל? אז באמת, יש את הסיכום שאומר, זה לא שהוא התחיל להאמין רק בגיל 3 או בגיל 40.
בעצם הכל מסתדר, למה? כי האמונה שלנו צריכה חיזוק. אברהם אבינו חידש את האמונה שלו וחיזק אותה כל פעם בגיל אחר. זה שהוא גילה בגיל 3 את הקדוש ברוך הוא ואת האמונה שלו בבורא עולם, זה נחמד, אבל היה צריך לחזק אותה בגיל 5 ואחר כך עוד פעם ואחר כך עוד פעם, וכל הניסיונות שהעביר אותו הקדוש ברוך הוא. הוא תמיד היה צריך לחזק ולהתחזק עם ההתאחדות שלו עם הקדוש ברוך הוא והאמונה בו. כל כך הייתה עוצמתית האמונה שלו והניסיונות שהוא עבר, שעד כדי כך שהאמונה הפכה להיות המהות שלו, ואת המהות הזאת הוא העביר הלאה לכל שאר הצאצאים שלו עד עצם היום הזה. כתוב בתניא בעצם, התניא מביא במקום אחר שכתוב שישראל הם מאמינים ולא מאמינים. זה לא רק שיר נחמד שכתבו לאחרונה, זה באמת אמיתי שישראל בעצם נולדים, וזה כתוב בתניא, הם נולדים עם אמונה בירושה. הם נולדים עם אמונה טבעית, גם אמהות הם יכולים לשאול, רגע, זה מאמין או לא מאמין? הוא מאמין, אלא מה? מה אנחנו רואים בחיצוניות? שלאו דווקא האמונה שלו כרגע היא בגלוי, היא כנראה בהיעלם, אבל היא קיימת בתוכו, זה ירושה. אבל אנחנו מבינים בעצמנו, ומהסיפור הזה, האמונה הזאת, גם האישה הזאת, אפשר לשאול על זה, רגע, היא ראתה בשואה דברים זוועות, היא איבדה את כל המשפחה, כי ראתה בעיניים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותה בניסי ניסים. אתם רוצים לעשות הפסקה? אני רק אגיד את העניין. היא גם האמינה בקדוש ברוך הוא, ואם היא האמינה בקדוש ברוך הוא, אז מה עכשיו היא צריכה להאמין בשוב? כאילו מה, הייתה צריכה לעבור את הניסיון הזה כדי להאמין בשוב? הרי מה שהיא עברה אני חושבת שדי מספיק. זה לא מספיק, זה לא מספיק, זה הרעיון. האמונה שלנו כל יום וכל הזמן צריכה חיזוק. איך מחזקים את האמונה? ואני אשאל עוד שאלה שהתחלנו איתה. איך מגלים את השמחה שבתוכנו? איך מעצימים את זה? אני אעשה רגע הפסקה קטנה, כל מי שצריכה, ואנחנו נחזור שוב. שמחה. איך אתה חושף? הנה, נכון? אז שאלנו בעצם איך אנחנו מביאים את האמונה ואת השמחה לבוא לידי גילוי. בעצם אנחנו רואים בעצמנו שכשאנחנו צריכים את האמונה אנחנו מגלים אותה, וכשאנחנו רוצים לשמוח אז אנחנו שמחים. אז זה לא שהיא לא קיימת, זאת אומרת יש לנו את היכולת לשמוח, יש לנו את היכולת להאמין, כי זה לא משהו שצריך, זה לא משהו שמישהו נולד איתו ולאחר אין אותו. יכול להיות שלאחד יש יותר קושי בזה ולשני יותר נמשך לזה, אבל גם בשמחה יש שני סוגי שמחה, יש שמחה שממש של צחוק, של שמחה אמיתית, ויש עניין של ליצנות. גם כשאנחנו רואים אנשים כל היום מתבטחים, לאו דווקא שזו שמחה אמיתית, זו שמחה של ליצנות, וליצנות דווקא היא לא טובה על פי התורה. הרעיון של ליצנות הוא בעצם בדיחות שצוחקים על אחרים ומתבטחים על השני. שמחה אמיתית. לא, השמחה הראשונה. הליצנות? מה זה ליצנות? ליצנות זה מה שאמרתי, בן אדם שמתבדח על השני, יורד על השני, כאילו צוחק עליו. צוחק עליו. כן. הוא צוחק עליו, הוא יורד עליו, זה לא שמחה בעצם, זה לא משהו שהוא, הוא לא שמחה אמיתית, זה לא משהו שהוא טוב. אז אנחנו מנסים להתמקד, לא להתבלבל רגע שזה לא, הליצנות זה השמחה האמיתית, אנחנו לא שמחה אמיתית כמו שהיא, אבל אמרנו איך אנחנו עושים את זה, על ידי שאנחנו מגלים את זה בתוכנו. יש את הסיפור הידוע עם גם רבי מנדל פוטרפס, שיש שם, היה איזו התוועדות פעם אחת עד הלילה, שעות מאוחרות, ויש שם איזה בני ברקי, שזה בשבילו כל הנושא הזה, זה היה פעם ראשונה בהתוועדות חסידית. הוא לא מכיר את הנושא הזה, בטח לא את המשקה ואת הלחיים, והוא ישב שם, ורבי מנדל רואה אותו ככה מופנם סגור, כי כולם ככה שטויים, וכולם באווירה חמימה של התוועדות, בשמחה של התוועדות חסידית. הוא רואה אותו ככה יושב בצד, כאילו מאוד מתפעל מכל הרשמים, איך הם עסוקים בשעות כאלה מאוחרות של הלילה, בענייני עבודת השם. אז הוא אמר לו, תגיד לחיים, הוא כזה לא כל כך רצה, אבל הוא ככה אומר לו, תגיד, תשתה ותגיד לחיים. אז הוא שואל אותו, אני יכול לשאול למה אתם כאילו שותים משקה כאילו? כן, משקה זה בעצם וודקה, שתייה כן, חריפה, שהייתה בהתוועדות חסידית. נוהגים לשתות משקה, כאילו קוראים לזה משקה. שתייה חריפה. נכון, זה בעצם מגיע מרוסיה, הרעיון של זה באמת, אז שם הם היו שותים כאילו, הרעיון של שתייה חריפה שם, למה זה כל כך נפוץ? כי בעצם זה היה מחמם את הגוף, היה מאוד קר שם. וחסידים עושים, חסידים, כן, אצל הרוסים, בדיוק, נכון, נכון,
נכון. החסידית זה משהו ההתוועדות שלנו. החסידית, אז הם מחמים את הגוף, אבל הרעיון של התוועדות חסידית זה לחמם את הנפש. אז העניין הוא כזה, אז הוא עונה לו, למה בעצם? הוא אומר, תראה, אם תיקח מיץ ענבים ותשים אותו בתוך מקפיא, מה יקרה לו? הוא יקפא, ואם תשאל אותו למה אתה קפאת, לא יכולת להישאר כמו שאתה? אז אגיד לך, מצטער, היה לי מאוד קר, קפאתי. אבל אם תכניס משקה לתוך מקפיא, מה יקרה? יישאר כמו שהוא. הוא לא יקפא, יישאר כמו שהוא, אפילו יהיה יותר משובח. למה? למה? כי הוא אומר, כי זה הרעיון של משקה. זה הרעיון היסודי של יהודי. זה העניין. בעצם שאנחנו לא, כשאנחנו מסתכלים על העולם הזה ורוצים להגיד, רגע, אנחנו רוצים לצחוק ולהתבדח, ולא להתפעל ממנו. כי באמת, באמת, באמת יהודי, לא משנה איפה הוא ומה הוא עושה ומה הניסיונות שלו וכמה הסיבות שהנפש הבאמית תיתן לו, בסופו של דבר הוא צריך לא להתפעל מהתכתיבים חברתיים שיש מסביבו, מה שחברה אומרת ומה שכולם עושים. הרי אדם שבורח מעצמו זה אדם שלא מחובר לעצמו, זה אדם שבעצם הוא מוכתב על ידי מה שהסביבה אומרת לו, הוא מושפע מכל מה שעושים מאחרים, הוא עושה ככה והוא עושה ככה והוא הולך אחריהם, הוא לא חי באמת את החיים האמיתיים. החיים האמיתיים שלו הם לא שלו, זה חיים של אחרים, הוא פשוט מחכה אותם, הוא לא חי חיים אמיתיים, הוא לא חי את המהות העצמית שלו. מתי הוא חי את החיים האמיתיים? כשהוא מחובר לעצמו, כשהוא מתחבר למהות האמיתית שלו. זה נשמע טוב, אבל זו עבודה האמיתית של יום יום. בעצם העניין הזה של השפעה, אנחנו לא רוצים שיהודי כשהוא מחובר לעצמו, הוא לא יהיה מושפע. הוא לא משנה אם קר או אם חם מאוד, הוא יהיה כמו שהוא, יישאר כמו שהוא, זה לא משנה מה קורה מסביבו. הוא לא יהיה מושפע ממה שתכתיב לו התכתיבים, ומה שהעולם יגיד ויאפנט אותו, איזה דברים טובים ואיזה דברים יפים. לא, הוא נשאר כמו שהוא, לא בהתפעלות ומחובר לאמיתי שלו. זה אדם וזה יהודי שחי את החיים האמיתיים. וזה יהודי שפורץ את הגבולות האישיים שלו. במילא, ופה אני רוצה להגיד, הוא פורץ את הגבולות האישיים שלו והוא בן חורין. התורה אומרת, בתורה כתוב שבן חורין אמיתי הוא זה שלומד את התורה. אין לך בן חורין אלא זה שלומד תורה. איך יכול להיות? הרי הוא כל היום בישיבה, מה החופש בזה? ההיגיון לא אומר נכון, ההיגיון שלנו מסביר שהוא תקוע בעצם, לא... ההיגיון? ההיגיון. זה כאילו לא מסתדר, מה, הוא לכאורה בכלא. כן, ברור, אני אומרת, בוודאי שזה לכאורה. כאילו, הרי אני פה רוצה, אני מעלה עוד נקודה, אני מעלה נקודה של חופש, כולנו רוצים להיות חופשיים, כולנו רוצים להשתחרר, לא רק מהמגבלות של עצמנו וממה שאנחנו חוששים בתוכנו, יש אחד שהוא חסר ביטחון ואחד שהוא פחדן ואחד שהוא ביישן ואחד שהוא יותר נוטה לעצבות וכל אחד עם הנפש הדומיננטית שלו יותר, שככה מגבילה אותו, והוא לא מרגיש חופשי. כל הזמן היא מציקה לו, היא אומרת לו, עד כאן, פה אתה כבר בכלא שלי. זה הסורגים שלך, אתה לא יוצא מכאן. אז מה עושים? איך אנחנו בן חורים? איך אנחנו פותחים את החופש? איך אנחנו צוחקים? איך אנחנו שמחים? איך אנחנו פותחים את העולם הזה? אבל גם העולם עצמו אומר לנו גבול, הנה יש את העירייה, איך אני יכול לעשות? מה? העירייה אומרת שאי אפשר לעשות כך וכך, איך אני יכול לפתוח את המגבלות האלה? והנה פה יש חוקים כאלה וכאלה, איך אני יכול לשבור את והנה החברה זה החוקים של החברה, איך אני יכול לשבור את החוקים האלה? כלומר אנחנו כל הזמן סביב כללים, מגבלות, חוקים, לכאורה איזה חופש אפשר לקבל? המציאות שלנו גם היא מלאה במשימות ונטל, כאילו איפה אפשר להכניס פה את החופש הזה, להיות חופשי, להיות בן חורין? וכן העניין של הלימוד התורה, הרב מסביר את זה בצורה מאוד נפלאה. הרב אומר בעצם כל אחד מהנבראים צריך להרגיש חופשי כדי לצמוח ולהתפתח. גם הדומם עצמו, אוקיי? תיקחו אותו איפה שלא תשימו אותו, הוא בסדר, אוקיי? הוא דומם, הוא לא צריך תנאים מסוימים. לעומת זאת אם תיקחו לדוגמת צומח, הוא צריך לפחות אור ומים, הוא לא יתפתח אחרת. אם תיקחו בעל חי ותקלעו אותו באיזשהו מקום, אוקיי? אז הוא יחיה, אבל הוא לא יספיק לעשות כל כך הרבה, כי הוא צריך גם את חופש התנועה. זה המהות שלו, והוא חייב את זה כדי להתפתח, כדי לצמוח וכדי לחיות גם. גם המדבר,
אנשים שסוגרים אותם בבתי הסוהר, אחד מהדברים שקשים להם זה שאין להם חברה. הם זקוקים לחברה, האדם המהות שלו זה חברותי, הוא זקוק עם מי לדבר, הוא זקוק שיהיה לו קשר חברתי. הוא גם לא פחות מזה זקוק למחשבות, הוא זקוק לחשוב עם עצמו. זה חלק מהמהות שלו, להיות אדם חושב, בנפרד מנבראים אחרים. היהודי המהות שלו, המהות של יהודי זה תורה ומצוות, וברגע שלוקחים לו את זה, אז לוקחים לו את החופש שלו, כולאים אותו בתוך המגבלות, ודווקא האדם שלומד תורה, הוא זה שהוא בן חורין, כי הוא מתחבר למהות שלו, זה בדיוק כל השיעור. איך אנחנו מתחברים למהות שלנו? על ידי לימוד התורה, בפרט לימוד החסידות, שחושפת אותנו ומגלה את הנפש האלוקית, ומסירה את כל הלכלוך וכל הבוץ וכל החולות שיש מעל, האגו, הקנאה, התחרות, העולם, התכתיבים, החברה וכולי וכולי. אז זה בעצם, לימוד התורה הוא הופך אותנו לבן חורין אמיתי. הוא בעצם שובר את כל המגבלות ואת כל המסכים, הוא מרים למעלה את הכל, הוא מחבר אותנו אל הקדוש ברוך הוא, אל האינסוף, הוא מרים אותנו מעל הטבע. אז אני אסכם את השיעור. אז בעצם לימוד התורה, הוא פותח את הכל, הוא מרים לנו את השמחה, הוא גורם לנו להיות חופשיים, והוא גם מחזק את האמונה. השמחה, האמונה וחירות זה רק ובעיקר על ידי לימוד התורה ועל ידי חיבור המהות שלנו עם עצמנו ועם הקדוש ברוך הוא. חזק. כל הכבוד.